על רכס הכרמל, בכניסה לשכונת כרמליה, מצויה אנדרטה, יד ליהדות גליציה. עמותת יש בחרה לקיים את טקס הזיכרון השנתי לשואה ולגבורה ליד אנדרטה זו, בחסות עיריית חיפה ובשיתוף ילדי בתי הספר הרצל, עירוני ה', הפנימיה הצבאית ובני ברית. אני חושבת שאנחנו צריכים להיות גאים ביכולת לעמוד כאן, ביכולת להזכיר ולזכור. ואני ארשה לעצמי כמייצגת את עמותת יש לילדי שואה, להזכיר שבתוך השואה נרצחו מיליון ילדים ואומרים אף יותר. אני חושבת שאנחנו חייבים לזכור את אותם נשמות טהורות שהלכו לעולמם. הן היו צחורות, אבל הן נצבעו בצהוב, וצהוב היה סמל היהודי. ותרשו לי מעשה אישי קטן לזכר אותם ילדים, גם לאותם ילדים בני משפחתי, שחלקם אפילו את שמם אינני מצליחה לדעת, אניח פרח אחד בודד לזכרם של אותם ילדים שלא זכו לעמוד בשמש, לראות את השמיים הכחולים, לחלום, אבל גם לנצח, לא רק לחלום, גם להיות כאן, לחיות חיים מלאים ומשמעותיים. תודה. הן מלא רחמים שוכן במרומים, המצה מנוחה נכונה על כנפי השכינה. היום ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה, אנו תלמידי בית ספר הרצל גאים לעמוד כאן היום בטקס לזכר יהודי גליציה שנספו בשואה, ואשר לזכרם הוקמה אנדרטה זו. האנדרטה הייתה הראשונה שהוקמה בעיר לאור החלטת מועצת העיר בשנת 1964. הרעיון להנציח את יהדות גליציה באנדרטה בחיפה מביאה את הערכה ליהדות אשר הייתה ידועה בחשיבותה במזרח אירופה ובציונות אשר התפתחה במאוד. אנא מכם זכרו היטב שמדינת ישראל קמה מאוחר מדי עבור אותם ששת המיליונים שנרצחו בשואה. אך המדינה שלנו למעשה, אנחנו ובעיקר אתם הצעירים, הערובה לכך ששואה נוספת לא תתקיים. מהי ומי היא גליציה? גליציה הוא חבל ארץ המהווה כיום חלק ממדינת אוקראינה. חבל ארץ זה היה חלק מהקיסרות האוסטרו-הונגרית במשך מאות שנים ועד תום מלחמת העולם הראשונה. בין שתי מלחמות העולם הוא היה חלק מפולין. גליציה עברה לידי רוסיה בעקבות ההסכם בין רוסיה וגרמניה בראשית מלחמת העולם השנייה ועד תחילת מבצע ברברוסה, בו ניסו הגרמנים לכבוש את ברית המועצות. במשך מאות שנים היו מאות אלפי יהודים בערי הגדולות של גליציה, כלבוב, קולומיה, סטניסלבוב, בהם הגיע שיעור האוכלוסייה היהודית לשליש ויותר, ובעשרות רבות של עיירות וכפרים בהם רוב האוכלוסייה הייתה יהודית, והם ניהלו חיים יהודים מרים. ביוני 1941, בעקבות הצבא הגרמני, הגיעו יחידות האיינזאץ גרופה לגליציה ורצחו את היהודים בשיטתיות בכל עיר ועיירה. בגליציה, בהבדל מפולין, לא הוקמו מחנות ריכוז והשמדה, אלא היהודים הוצאו מבתיהם ונרצחו בגאיות בשולי הערים והכפרים. למה יהודים? נית, אין תלי דחות.
над бабьим яром шелест диких трав. Деревья смотрят грозно, посудись. רצח יהודי קייב בבאבי יאר ידוע משירו של המשורר יבגני יבטושנקו. אך זה היה גורלם של 136 אלף יהודי לבוב שנרצחו באתר ינובסקה ומאות אלפים בכל רחבי גליציה. בעיירה בוסק נרצחו היהודים במרכז העיירה במורד הנחל הגובל בבית הקברות היהודי. ועד היום הם קבורים מתחת לדשא עליו רואה הסוס. מי שניצל מן השואה היה מי שעלה לארץ לפני פרוץ מלחמת העולם השנייה, וביניהם אחדים מחברי תנועות הנוער הציוניות. הצעירים שבהם לא זכו לכך, ואפילו שמם לא נודע. מה שנותר מיהדות גליציה המפוארת הם סיפוריהם של שי עגנון, שלום עליכם ואחרים, ובתי קברות זנוחים. Thank you.